קי בדף קח. שלמה אומר שאנחנו בקי, אי אפשר להתווכח איתו, הכל מסומן, אין מה לעשות. באמת קי וקי א' זה שתי מצוות שהן קשורות אחת לשנייה, אז זה דווקא טוב ללמוד אותן ביחד. קי, אולי נסגור את הדלת. הטיווי שנצטווינו שהטהרה מן הצרה תהיה על ידי המעשה המפורש במקרא, והוא עץ ארז ואזוב ושני תולעת ושתי ציפורים ומים חמים חיים, ושיעשה בהם כל מה שנזכר. ובמעשה הזה עצמו יתהר האדם והבית, כמו שבאר הכתוב: הנה נתבהר לך שמיני הדברים המתארים מן התומה לפי תורתנו הם שלושה מינים: אחד כללי ושניים המיוחדים לשני מינים ממיני התומות. הכללי הוא הטהרה במים, שכל תמה לא תושג לו הטהרה אלא אחר שיתר במים. והמין השני מנידה, והוא דבר מיוחד לתומת מת. והמין השלישי את ארז ואזוב ושני תולעת ושתי ציפורים ומים חיים, והוא דבר מיוחד לצרעת. וכבר נתבהרו כל דיני מצווה זו, כלומר טהרת מצורע הראשונה במסכת נגעים. לא יודע מה היינו עושים בלי הרמב״ם, לא יודע. אם כן, הרמב״ם מסדר לנו את כל העניינים. ודבר ראשון, עכשיו הוא בא לדבר על המצווה של המצורע אשר צריך להיטהר. כן, מצורע כשנגמרת טהרתו, אז הוא חייב להיטהר. חייב להיטהר מטומאתו. זה טומאה מאוד, טומאת הצרעת היא טומאה מאוד חמורה. היא כל כך חמורה שהיא הטומאה היחידה שמחייבת את האדם לצאת מחוץ למחנה ישראל. מחוץ למחנה ישראל. אדם שיש לו צרעת, הוא פשוט לא יכול להישאר בתוך מחנה ישראל. טוב, זה במדבר. ולא במדבר, אם הוא גר בעיר שיש בה חומה, הוא חייב להיות מחוץ לחומה. הוא לא יכול להיות בתוך העיר שיש בה חומה. זאת אומרת, ממש זה נידוי הכי חמור שיש. תומות אחרות זה לא כך. אדם יכול, אדם שתמה תומה אחרת יכול להמשיך לגור בבית עד שיתר, אינו בעיה. המצורה לא יכול להישאר בבית, לא יכול להישאר בבית, לא יכול להישאר בעיר, לא יכול להיות להישאר במחנה. הוא חייב ללכת החוצה, הכי החוצה שיש. ורק נזכיר לכם את הסיפור המפורסם של מלך עוזיהו, שקיבל צרעת בגלל שהוא עשה דבר לא נכון. הוא הלך לגור בבית הגברות, בכלל דבר נורא והיום. אז קודם כל בוא נשים לב לעובדה שהמצורע נגמרה צערתו, הוא עכשיו צריך להיטהר. איך הוא נטהר? זאת השאלה. יש לו יש סדר מיוחד של טהרה למצורע. רק בו יש סדר כזה. תומתו היא הכי חמורה, ומתוך זה כמובן הטהרה גם היא הכי קשה. לא רק שהיא הכי קשה, היא בכלל לא נגמרת ביום אחד. כדי להיטהר מטומתו יש שני שלבים בטהרת המצורע. זה מה שאנחנו עכשיו הולכים להבין בין המצוות קי וקי א'. כשקוראים בתורה זה פחות ברור, אז צריך להבין בדיוק מה שקורה פה. אז מה שהוא אומר ככה: הציווי שנצטווינו שהטהרה מן הצרה תהיה על ידי המעשה המפורש במקרא. כלומר, יש בפרשת מצורע, זה מופיע בפרשת מצורע, תזריע, אחר כך מצורע, שמה בתחילת הפרשה מסבירים איך המצורע נטהר. והוא בספר
סליחה, מה זה בכלל? זה פצע או איך זה מצורה נראה? האור, הצבע של האור שלו משתנה. משתנה? כן. והוא עץ ארז. כדי לתאר אותו צריך לקחת עץ ארז ואזור ושנית עולעת. כלומר, זה, כן? זה באמת שנית עולעת. זה דבר שבא מן התולעת. ושתי ציפורים ומים חיים. מים חיים זה אומר מים מן המעיין. ושיעשה בהם כל מה שנזכר. כלומר, התורה אומרת, כידוע שמה לוקחים ציפור אחת, שוחטים אותה למים החיים, טובלים את הציפור החיה בתוך המים האלה עם הדם, משחררים את הציפור החיה, סיפור שלם. ובמעשה הזה עצמו ייתר האדם והבית. כמו שלמדנו שהצרת יכולה להיות גם באדם וגם בביתו, כמו שבאר הכתוב, הנה נתבהר לך שמיני הדברים הם תארים מן התאומה לפי תורתנו הם שלושה מינים. וכאן הרמב״ם עושה לנו סיכום. מה הסיכום שהוא עושה? הוא אומר ככה, יש שלושה סוגי תאומה, בסדר? יש דבר אחד כללי בכל התאומות, ויש דברים ייחודיים בתומות מסוימות. הדבר הכללי בכל התומות הוא שאדם חייב לטבול במקווה. זה המים שמתארים. הדבר המיוחד לשתי תומות זה בתומת מת מפרה אדומה, קוראים לזה מנידה, ובמצורה מה שמוזכר כאן, כן? הדבר שמוזכר כאן מיוחד לתורה, והמין השלישי עץ ארז ואזור ושנית עולעת ושתי ציפורים ומים חיים. אז אם כן, דבר כללי זה מים, זה מקווה, כולם חייבים, מי שתמה לא יזהר בלי שהוא היה במקווה. אבל בנוסף לכך יש בתומת מת ובתומת מצורה דבר נוסף שמחייב את התארה. זהו, עכשיו כל זה ברור, ואנחנו עוברים לקוף י' א'. בקוף י' א' אומר הרמב״ם ככה, זה מצווה נוספת, הציווי שנצטווה המצורה להתגלח, וזו לא התוארה השנייה, כמו שנתבאר בסוף נגעים, והוא אומרו יתעלה והיה ביום השביעי יגלח. עכשיו יש דבר מיוחד במצורה שהתוארה שלו היא לא נגמרת בסדר הראשון, היא לא נגמרת בסדר הראשון, היא חייבת עוד סדר. בסדר השני הוא חייב לגלח כל גופו, כל גופו. התגלחת זה גומר את טהרתו. אם אדם לא יתגלח למרות כל מה שהוא עשה עד עכשיו, בפעם הוא עדיין תמה. תסתכלו מה כתוב בהערת תו צדיק וב, טהרה ראשונה נתבהרה במצווה קופיות, בסדר? זה המצווה הקודמת שלמדנו, החלק הראשון של טהרת המצורה, מצווה קופיות, למדנו שתי ציפורים, עץ ארז ואזוב ושנית עולעת ומים חיים, זה היה חלק ראשון. עכשיו בא החלק השני. אם כן, טהרה ראשונה נתבהרה במצווה קופיות ושוהה, כלומר ממתין שבעה ימים אחרי שהוא גמר את החלק הראשון, המצורה צריך לחכות שבעה ימים שנקראים ימי ספרו.
כלומר סופו. זה הימים שהוא חייב לספוך שבעה ימים. המצורע, אחרי שהוא גמר את החלק הראשון, הוא עכשיו מחכה שבעה ימים, והוא בהם תמה, כמו שהיה, אלא שמותר לו להיכנס לפנים מן החומה, וביום השמיני עושה את הארזו שנייה. אז אני מסכם, המצורע נגמרו סימני הצרה, הלך לכהן, הכהן אמר לו, אדוני נגמרה לך הצרה, מה לעשות? אדוני תתחיל, תביא שתי ציפורים, עצר עצר זוב, שני תולעת מים חיים, אנחנו נעשה חלק ראשון. יופי, חלק ראשון נגמר, אומרים לו עכשיו תתחיל לספוך שבעה ימים. עכשיו עדיין כל השבעה ימים האלה הוא תמה, זה כמו זב וזבה שצריכים לספוך שבעה ימים עד שיוכלו להיטהר, עדיין תמאים, גם הוא תמה. עכשיו מה ההבדל, אבל מה זה עזר החלק הראשון? החלק הראשון, שעד שהוא לא עשה את החלק הראשון אסור לו להיכנס למחנה ישראל, אסור לו להיכנס לעיר שיש בה חומה. אחרי שהוא עשה את החלק הראשון אומרים לו, טוב, עכשיו שגמרת את החלק הראשון אתה יכול להיכנס לתוך המחנה, אבל עדיין אסור לך לחזור הביתה, עדיין אתה לא טהור, לכן אתה צריך להמתין. בא החלק השני אחרי שבעה ימים, כלומר ביום השמיני מגלחים אותו מהראש עד כף רגל כולו, זה נקרא תגלחת. ורק אז, אחרי שהוא מתגלח וטובל, אז הוא נטהר. הוא נשאר מסומן עד סוף חייו. למה? כי זה לא צומח, כי הגבות, דברים כאלה, זה לא חוזר לעצמו. זה לא חוזר לעצמו. גבות לא חוזר לעצמו. לא יודע. מה אתה אומר? חושב שזה חוזר לתחום, נראה לי שכן. הרב, כאן יש לנו דוגמה אולי של שעשה גובר לא תעשה, כי אסור לגלח את הפה. נכון, נכון, אתה צודק. מה שאתה אומר זה כבר נאמר לגבי מנזיר, אתה מאוד צודק. כן, שלום מאיר, שיש שלושה שחייבים בתגלחת, נזיר, מצורע ולוויים ביום כניסתם לעבודה. אז הגמרא אומרת את זה מה שאתה אומר, שבעצם מצוות עשה היא דוחה לא תעשה, הרי אסור לאדם לגלח את כל זקנו, ואסור לו לגלח את כל ראשו, אסור לאדם. כל ראשו גם כן, זה טעה, אבל היום אחר אנחנו מתגלחים, יש מכונה. כן, אסור לגלח את כל הראש. כן, זה איסור בל תקיף. אסור, אסור לאדם להישאר בלי פאות. בגלל הפאות, אבל אם הוא זה כל הראש, אבל משאיר כאן, זה בסדר? זה בסדר, הבעיה זה הפאות. אסור, לא, יש מחלוקת האם אדם יכול, אם אדם עובר על האיסור שהוא מגלח רק את הפאות, או האם אדם עובר על האיסור גם אם הוא מגלח את כל הראש. הוא לא מגלח את הפאות, הוא רוצה להיות קריח, כמו שהיום עורך דין צריך להופיע בגולח. קצין משטרה. גם קצין משטרה. אוקיי, אז כנראה עובדים ביחד. ברור, אז זה בסדר? אז משנה להלכה זה אסור, אסור לגלח. אז מכל מקום אתה צודק, אתה צודק, אסור לאדם לגלח, ובכל זאת בשלושת המקרים האלה המצוות עשה של תגלחת היא דוחה את הדבר הזה, את הלא תעשה הזה. אבל מי שגלח את הראש אבל משאיר, מאוד ברור שלא עובר על איסור. ברור. לא, אבל הרב אמר שיש מחלוקת. לא, אמרתי שיש מחלוקת אם אדם עובר על האיסור של גילוח הפאות רק אם הוא מגלח את הפאות, הוא גם כשהוא מגלח את כל הראש. הוא אומר, אני לא מגלח את הפאות, אני רוצה להיות מגולח. אבל
אז זה מה שאמר עכשיו, אז זה אומר שמי שמגלח את הראש ומשאיר את הפאות הוא לא עובר לאיסור. לא, אבל הרב עכשיו... לא, אתה לא הבנת. אני חוזר. יש מחלוקת, לא אם אדם מגלח את ראשו ומשאיר את הפאות. יש מחלוקת אם אדם עובר על איסור של פגיעה בפאות, אם הוא מגלח רק את הפאות, או אם הוא דווקא, או שהוא מגלח את כל הראש עם הפאות. יש דעה שאומר שאם הכל למכל, אז זה בסדר. יש דעה שהוא לא עובר אז על איסור, כי הוא לא התכוון בעצם לגלח את הפאות, הוא התכוון לגלח את ראשו. אבל להלכה זה לא ככה. זהו. עכשיו אנחנו חוזרים לעניין של המצורע. עכשיו מה מצבנו כרגע? מצבנו כרגע שהמצורע כדי להיטהר הוא חייב להתגלח אחרי 7 ימים שהוא עשה את הסדר הראשון. כלומר העסק של הטהרה של המצורע עסק מאוד ארוך, מאוד ארוך. והוא אומרו יתעלה והיום ביום השביעי יגלח. כלומר, יש שהסתיימו 7 ימים. וכבר הזכרנו מקודם את הדברים, זיכרונם לברכה, 3 מגלחין, ותגלחתן מצווה, הנזיר והמצורע והלוויים. וכבר נתבעו דיני מצווה זו בסוף מסכת נגעים. וכאן, אומר הרמב״ם, אתם יודעים שהרמב״ם כבר ראינו את זה הרבה פעמים בספר המצוות, לפעמים הוא מתחיל להסביר למה ככה הוא ספר את המצוות. וכאן יש לו בעיה, שהוא צריך לתרץ אותה. מה הבעיה? וכאן אבאר לך, מאיזה טעם מנינו תגלחת מצורע מצווה בפני עצמה, ועבד קורבנותיו מצווה בפני עצמה, ולא עשינו כן בנזיר, אלא קבענו תגלחתו ועבד קורבנותיו מצווה אחת. הוא צריך פה לתרץ קושייה, הרמב״ם. מה קושייה? בנזיר הוא לא ספר את זה 2 מצוות, גם להתגלח וגם להביא קורבנות, הוא ספר את זה מצווה אחת. פה במצורע הוא סופר את זה כמצוות נפרדות. אז מה קרה? זה מה שהוא רוצה עכשיו לתרד. ולא עשינו כן בנזיר, אלא כוונו תגלתו עבד קורבנותיו כמצווה אחת. למה פה לא עשיתי כמו בנזיר, למרות ששניהם חייבים באותם הדברים? גם הנזיר חייב בתגלחת וקורבנות, וגם המצורע חייב בתגלחת וקורבנות. אז למה בנזיר נהגתי ככה, ולמה במצורע נהגתי אחרת? זה מה שהוא רוצה להסביר. איפה אגב אנחנו צריכים, איפה אנחנו רואים שלגבי המצורע הוא קטע, הוא קבע את זה כמצווה אחרת? במצווה עין זין. במצווה עין זין, אם תסתכלו עין זין, בוא נראה הציווי שנתבינו שכל מצורע יקריב קורבן אם נרפא מניגו. אז אתה רואה שהרמב״ם חילק בין הדברים. למה? זה עכשיו הוא מסביר שהמצורע, ככה הוא מסביר, אין קשר בין תגלחתו לעבד קורבנותיו, ותכלית המושגת מתגלחתו אינה אלא תכלית המושגת מעבד קורבנותיו, לפי שהמצורע תאורתו תלויה בתגלחתו. הוא נותן פה את התירוץ, אומר יש הבדל מאוד גדול. אני אומר לכם מראש, מסכם לכם מה הוא הולך להסביר, כדי שאחר כך תוכלו להבין מה הוא כותב. הוא אומר שיש הבדל גדול בין הנזיר לבין המצורע. נזיר
לא גומר את נזירותו בלי תגלחת וקורבנות. כלומר, סוף נזירות מחייבת גם להתגלח וגם להביא קורבנות. אם חסר אחד מהם, כל האיסורים של הנזיר נשארים. האיסורים של הנזיר, נזכיר לכם, אסור לו להתאמל למתים, אסור לו לשתות יין, כן? וכל היוצא מן הגפת, זה נשאר. אתה חייב שלושה דברים בנזיר: שיעברו הימים של נזירותו, יגמור את החשבון, יתגלח ויביא קורבנות. בלי שלושת הדברים האלה, אדוני, כל האיסורים של הנזיר עליך. המצורה זה לא ככה. המצורה, אם הוא עשה את הסדר הראשון שכתוב בדף קופיות, סליחה, במצווה קופיות, ואם הוא אחר כך מתגלח, הוא טעור. זהו, הוא טעור. הוא גמר את כל ענייני צערתו. הקורבנות לא מעכבים. הוא יכול לחזור הביתה והוא אדם טעור. אז למה לפי זה הוא בכל זאת צריך להביא קורבנות? הרי הוא גמר טהרתו. אז הרמב״ם יסביר שלקורבנות יש מטרה אחרת. המטרה של הקורבנות זה שהוא יוכל לבוא לבית המקדש והוא יוכל לחזור להיות כמו אדם רגיל, אבל לא מצד שהוא תמה, הוא כבר טהור. זה מה שהוא הולך להסביר. בוא תראו, לפי שהמצורע טהרתו תלויה בתגלחתו, ובפרק ו' מנזירות אמרו, מה בין נזיר למצורע? שאלו שם את השאלה הזאת. אלא שזה טהרתו תלויה בימיו, כלומר הנזיר הוא מצורע, טהרתו תלויה בתגלחתו. הנזיר טהרתו תלויה בימיו, כלומר הנזיר מצורע, היא תלויה בתגלחתו. אם גילח המצורע ונשלמה תגלחתו השנייה, כי בפעם הראשונה כבר הוא התגלח עם הסיפור של מצווה קופיות, עכשיו הוא חוזר ומתגלח פעם שנייה אחרי שבעה ימים, תער מלטמא כשרת. תומת המצורע היא כמו תומת שרת, זה רק מראה כמה זה השוואה מזעזעת, כן? המצורע מטמא כמו שרץ מטמא. כלומר, אם מצורע נוגע באדם, הוא טמא כאילו שהוא נגע בשרץ מת. אותו דבר. אז אם גילח המצורע ונשלמה תגלחתו השנייה, טהר מלטמא כשרת, כמו שנתבהר בסוף נגעים, וישאר מחוסר כיפורים עד שיביא קורבנותיו, כי שר מחוסרי כיפורים, כמו שנתבהר שם. לכן תכלית תגלחתו, המטרה של תגלחתו היא טהרתו מלטמא כשרת, בין שהביא קורבנותיו ובין שלא הביא. זה דבר נפרד, העניין של הקורבנות אצלו. גם אם הוא לא יביא קורבנות, הוא כבר טהור. ואילו תכלית אבד קורבנותיו, אז בשביל מה הוא מביא קורבנותיו? להשלים כפרתו כשאר מחוסרי כפרה, כלומר זב וזבה ויולדת. שלמשל אישה יולדת שבע ימים אחרי שילדה זכר בן, ושבועיים אחרי שילדה נקבה בת, היא טהורה. רק עוד 33 ימים אחר כך לבן, ו66 ימים אחר כך לבת, היא צריכה להביא קורבנות לבית המקדש על זה שילדה ונשאר בחיים והכל. זה משהו אחר, זה שני דברים. צריך לדעת, יש הבדל בין טהרה וכפרה. אז אומר לנו הרמב"ם, לגבי המצורע תגלחת זה טהרה, לגבי הקורבנות זאת כפרה. זה שני דברים שונים. כמו שמצאת אצל היולדת, יש ימים של טהרה, ימים של כפרה, זה שני דברים שונים. אישה יולדת שבעה ימים אחרי זכר ושבועיים אחרי
נקבה, היא תאורה, מותרת לבעלה, היא תאורה. זהו, אין לה תומה כבר. מה שהיא ממתינה אחר כך זה ימים אחרים שהם נועדו לכפרה. צריך נקבה? מתי? אחרי לידה. ברור. אישה יולדת היא תמאה כמו נידה. אם יש מצב שבו יוצא דם מן הרחם זה כשיש לידה, ברור. כן. מה קורה עם המצורע ישנה את הסדר? הדוגמה, הוא מתגלח לפני... הוא חייב להתגלח גם לפעם הראשונה. מתגלח אחרי הקורבנות? הוא לא יכול להביא את הקורבנות, הוא לא טהור. אסור לו להתקרב. הוא לא טהור. הוא לא יכול להביא קורבנות. התאורת... לא יקבלו את הקורבנות שלו. יביא קורבנות, יגידו לו, מי אתה? הוא היה צורע. טוב, זה מצורע. אנחנו מכירים את המצורעים, יש לנו רשימה פה. רשימה של מצורעים. אתה לא, אדוני, מה אתה, אמרת, אני אתאר? לא נתארת, מה אתה עושה? ברור, לא עובד. כן, הלאה. ואילו תכלית הבאת קורבנותיו היא להשלים כפרתו כשאר מחוסרי כפרה, כלומר זב וזבר יולדת. וכבר הזכרנו קודם לכן את דבריהם, ארבעה מחוסרי כפרה, ושם נתבהר שאין הנזיר מחוסר כפרה אלא אותם המעשים בכללותם, כלומר התגלחת ואהבת הקורבן מתירים לו לשתות יין. אצל הנזיר הדברים האלה הולכים ביחד, תגלחת וקורבנות. זה לא כמו המסורה, הוא לא גומר את נזירותו, הוא לא יהיה מותר לשתות יין ולהתאמל המתים עד שהוא גם יתגלח וגם יביא קורבנות, ואין אחד מהם מספיק בלעדי השני. אלא התגלחת קשורה בקורבן והקורבן קשור בתגלחת אצל הנזיר, לכן הוא הביא את זה כמצווה אחת, ובכולם יחד תושג התכלית האחת. והיא שיותרו לו דברים שהיו אסורים עליו עם הנזירותו. ובפרק ו' מנזירות אמרו, גילח על הזבח. אם אדם גילח על הזבח, כלומר הוא התגלח והביא קורבנות, הנזיר, ונמצא פסול, וכשהביא את הקורבן, הקורבן היה פסול. בסדר? תגלחתו פסולה, וזבחיו לא עלו לו. אתה רואה את התלות שיש בין שניהם. אדם התגלח, נזיר, הביא קורבנות. אומר לו הכהן, אדוני, הקורבן הוא פסול. אז הוא אומר, מה, עכשיו מה יהיה? זאת אומרת, אתה עכשיו חוזר להתגלח ולהביא קורבנות. הנה נתבהר לך שתגלחת היא מתנאי הזבח והזבח מתנאיה. ונתבהר עוד בתוספתה שנזיר שקלו ימיו אסור לגלח ולשתות יין ולטמא למתים עד שיעשה כל אותו המעשה, והוא תגלחת טהורה כמו שנתבהר בפרק ו' מנזירות, והוא שיגלח פתח אוהל מועד. הוא בא להתגלח איפה? בכניסה לבית המקדש, ויזרוק שערו תחת הדוד ויקריב את קורבנותיו, כי הרי מבשלים חלק מן הקורבן בתוך דוד ושמים את השערות של הנזיר מתחת לדוד על האש. סיפורים כמו שנתבהר בכתוב. ואתה תמצא שחזל ברוב המקומות קוראים להבת הקורבנות של הנזיר תגלחת. ובפירוש אמרו במקומות במשנה, הריני נזיר ועליי לגלח נזיר. הכוונה בזה שיביא קורבנות נזיר ויקריב הם עליו. זאת אומרת, בקיצור, הרמב״ם מכל הדברים האלה מה הוא מוכיח? שאצל הנזיר זה הולך ביחד, ולכן הוא ספר את הבאת הקורבנות והתגלחת של הנזיר כמדווח. זה הפסוק? זה מהפסוק? כן, מהפסוק ומהגמרה ומהמשנה ומהגמרה. רואים שאצל הנזיר
הוא לא יוצא מנזירותו כי אם בגם להתגלח וגם להביא קורבנות. המצורע לעומת זה יצחק, המצורע לא, המצורע הוא נטהר והוא טהור. אחר כך אומרים לו אתה טהור אבל אתה צריך כפרה, תביא קורבן. הקורבן זה לא קשור לטהרה אצלו. עכשיו זה הבחנה מאוד רצינית, זה יש הבדל מאוד גדול, שאתה רואה שלפעמים הקורבנות עושים את הטהרה, לא הטהרה אצל הנזיר, זה מוציא אותו מנזירותו, ולפעמים זה לא קשור, אלא אדם צריך להביא כפרה. זה גם אדם טהור יכול להיות חוטא והוא צריך להביא כפרה. הבנתם? אדם יכול להיות חוטא ולהיות טהור והוא בכל זאת צריך להביא כפרה כי הוא חטא. הנה נתבהר לך שהתגלחת היא ביטוי לאהבת הקורבנות. כלומר, אתה רואה שבנזיר כשמדברים על אהבת קורבנות יכולים להגיד תגלחת, ומתכוונים למה? לקורבנות. למה? כי זה הולך ביחד, והטעם בכך שהם חלק ממנה. כלומר, חלק מן התגלחת זה הקורבנות, כמו שביארנו, ועל ידי הכל יחד יסתלק דין הנזירות וישתה הנזיר יין, רק יחד. אבל תגלחת תומה הרי מלכות המצווה, כמו שביארנו. אבל לגבי העניין של התומה של המצורע, תגלחת זה שייך לדיני טהרה, קורבנות זה שייך לדיני כפרה. שני דברים, תומה, כפרה, זה שני דברים שונים, מחולקים. בזה כל הסיפור הארוך הזה, למה הרמב״ם מביא אותו? כדי להסביר לנו איך הוא מנע וספר את המצווה. אתם מבינים שכדי לדעת לספור, אני אומר את זה דרך אגב, שאתם מבינים שכדי לדעת לספור תרי"ג מצוות בתורה ולהגיע למספר של תרי"ג, אתה צריך לדעת את כל התורה כולה, גם תורה שבכתב גם תורה שבעל פה. איך אם לא, איך אתה תדע לחלק מתי אתה מונה את הדברים לשתי מצוות, או אתה מונה למצווה אחת? איך תדע אם אתה לא יודע את כל התורה כולה, את כל התורה שבכתב, כל התורה שבעל פה? אתה אולי תספור זה שתי מצוות, זה פה תספור מצווה אחת, זה הפוך, וזה לא, כמובן אתה לא תקבל תרי"ג מצוות. כלומר, המסורת היא שיש לנו בתורה תרי"ג מצוות, זה המסורת. אבל איך בדיוק אתה סופר ואתה מפרט את התרי"ג מצוות אם אתה לא יודע את כל התורה כולה? אתה לא יודע. זה לא קיבלנו ממשה רבנו? מה קיבלנו ממשה רבנו? את הרשימה מדויקת? כן, קיבלנו את זה ממשה רבנו, שמסר את זה לרבי משה בן מימון. לא, אבל יש גם חוץ מהרמב״ם שלא מונים אותו דבר. נכון, אתה צודק. לכן באמת אנחנו מצאנו כמה חכמים בראשונים שיש להם מחלוקת. יש ספר אחד מפורסם שהוא גם לפני הרמב״ם עוד עסק במניין המצוות, קוראים לו בעל הלכות גדולות, סוף תקופת הגאונים. יש לנו את הרמב״ם ויש לנו עוד, יש לנו את הסמ"ק, ספר מצוות גדולות, ספר מצוות גדולות, יש לנו את הסמ"ק, ספר מצוות קטנות, שהם היו חכמי צרפת, הם הלכו, לא נשאר כלום. הרמב״ן הוא עשה דבר מעניין, הוא לקח את ספר המצוות של הרמב״ם והוא כתב הערות, השגות. כלומר, הוא מסכים עם רוב הדברים שהרמב״ם כתב, ולפעמים הוא אומר אבל פה הרמב״ם הכסיר מצווה, אני משלים, ואז אם הוא מוסיף מצווה הרמב״ם, מה צריך לעשות? צריך להוריד. אז הוא אומר, פה אני לא מסכים איתו, הוא מנע את זה כשתי מצוות, אני יכול לבנות את זה כמצווה אחת. היה ויכוח בין הרמב״ם לרמב״ן, וזה ידוע. יש ספר השגות הרמב״ן על ספר המצוות של הרמב״ם, אחד מן הדברים הכי מפורסמים במחלוקת בין הרמב״ם לבין הרמב״ן,
היא מצוות יישוב הארץ. שהרמב"ן אומר זה מצוות עשה, והרמב"ם לא כתב, ואז זה אחר כך חכמי הדורות כתבו הרבה ניסיון, הרבה תירוצים למה הרמב"ם לא כתב, בעוד שהרמב"ן מוכיח שברור שיש מצווה כזאת בתורה. יש ספר אחד שלם של הרב, יש לי את זה בבית, שהוא מתרץ את שמה, העניינו זה לתרץ את הרמב"ם למה הרמב"ם לא כתב את זה בתרי"ג מצוות. התירוץ שלו באופן כללי שזה יותר ממצווה. כן, זה כולל. מה קוראים ספר חינוך? זה הלכה? ספר החינוך, שהוא באמת סופר את התרי"ג מצוות לפי הפרשיות של התורה, הוא הלך בדרכו של הרמב"ם. הספר החינוך לקח את ספר המצוות של הרמב"ם, והוא הדביק את המצוות לכל פרשיות. אפשר להגיד, הלימוד כאן היום שבני התורה, עניין של נזיר, הוא יותר חמור מה שמצורה? למה? כי זה דורש. גם וגם. לא, אבל אתה רואה שקודם כל הנזיר הוא לא תמה. הפוך, אסור לו להתאמה. להפסיק את נזירותו הוא צריך שני תנאים. אבל לצאת מטומתו המצורה, הוא צריך כל כך הרבה תנאים, שתאמין לי, כשהמצורה גמר להתאר, אז דבר ראשון הוא סבל את כל תקופה שהוא היה מצורע, וגם, לא, הוא תמה פשוט. אבל בשביל הנזיר הוא צריך רק גלח ולגמור כל פעם, זהו. לגמור את הימים שהוא נדע. הוא נדע. כן, כן. לעוד 30 יום, לא רק 30. זה יכול לנדור להיות נזיר לשבוע. שנתיים. כן, מכיוון שצריך להביא קורבן שם מסובל. צריך להביא קורבנות אחרי שום.